פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. בעזר השם יתברך, אנחנו השבת נקרא פרשת תצווה. שעוסקת בבניין המשכן שעליו נאמר ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ויש דבר פלא חשוב מופיע בפרשה הזאת, פרשת תצווה, שלא מופיע בחלק הראשון של המשכן, דהיינו פרשת תרומה. זאת המילה חוכמה. המילה חוכמה לכאורה הייתה שייכת גם לפרשת תרומה, אבל המילה חוכמה שמופיעה בהקשר למשכן 16 פעמים, מופיעה, מתחילה להופיע פעם ראשונה פה בפרשה. ואתה תדבר על כל חכמי לב אשר מליטי והוא החוכמה, זה מופיע פה בפרשה, ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. מסתבר שעיקר החוכמה שהייתה נדרשת במשכן זה חוכמה שמיועדת לבגדים. לא רק לבגדים, אלא גם לפרוכת. כתוב על הפרוכת, וכל אישה חכמת לה לב בידיה תבוא, ויביאו מתווה את התכלת ואת הארגמן ואת עולת שפני ואת השש, וכל אנשים אשר נשא ליבן אותם ובחוכמה תבואו את העיזים. שוב, בעניין הזה של הפרוחות, של שהיו במשכן, שם היו צריך חוכמה מיוחדת. למה היו צריך שם חוכמה מיוחדת? מה היה? למה במשכן אין לא מוזכר לכל הפחות חוכמה מיוחדת, ואילו ברקמת הבגדים של הכהנים, או הבגדים של היריעות שהיו במשכן, שם היה נדרש חוכמה, מה היה שם שהיה נדרש חוכמה מיוחדת? אז בגמרא מסכת יומא כתוב, תנא משמיא דרבי נחמיה, רוקם מעשה מחט, יש לו פרצוף אחד. חושב, מעשה הורג, לפיכך יש לו שני פרצופים. פירוש, אני שמעתי את זה פעם מאבא עליו ושלום כשהייתי ילד, הוא הסביר לנו את זה. הוא אומר, יש שתי אפשרויות לרקום על בגד. אם תסתכלו למשל על הפרוכת כאן מאחורינו, אז הפרוכת מאחורינו זה מעשה רוקם. זאת אומרת, יש את הבד, ועל הבד רוקמים את ארון הברית, את הציורים, את הכיתוב. זה נקרא מעשה רוקם. אז זה חוכמה מיוחדת. אבל מה זה מעשה חושב? מעשה חושב זה שהיו לוקחים חוטים שהם שזורים מכמה צבעים. תכלת, שש קודם כל, שזה צבע לבן, תכלת, ארגמן, תולעת שני, כן? יש פה כמה צבעים. היו רוקמים אותה, היו הורגים את החוט, את החוטים האלה עם הצבעים השונים, ותוך כדי ההריגה, היו יוצרים בצד אחד צורת אריה, ומצד שני צורת נשר. שוב, בהריגה, גם ברקמה זה מסובך. נסו לחשוב איך ברקמה, אתה לוקח את החוט, ואתה מעביר אותו מצד אחד צורת אריה, מצד שני צורת נשר. אתם מדמיינים במוחכם איך אתם עושים דבר כזה? אז במעשה רוקם, שזה רקמה על הבד, זה מסובך. כשזה ארוג, תוך כדי הריגה, אתה מייצר את הצורות המיוחדות האלה, זה פלא גדול. זה פלא גדול. איפה הפסוק אומר?
ואת המשכן תעשה 10 עיריות, 6 מוסר, תחלת וארגמן ותולעת שני קרובים, מעשה חושב תעשה אותם. זה צריך חוכמה מיוחדת. למה החוכמה המיוחדת? תגיד, זה אומנות. למה זה צריך חוכמה משמיים, שהקדוש ברוך הוא מילא אותם רוח חוכמה? מכיוון שהקרובים האלה זה לא סתם. זה לא אומנות לעשות פה צורה של אריה ופה... למה הצורות האלה? הצורות האלה, אומר המזרחי על רשי, הראם, הוא אומר, אלה הצורות של הקרובים של מה שראה יחזקאל. והקדוש ברוך הוא נקרא שוכן הקרובים. זה צורות שלא נועדו רק לכבוד ולתפארת, אלא זה צורות שבאות לומר שהקדוש ברוך הוא לא רק שוכן על הקרובים בקודש הקודשים, אלא שהקרובים נמצאים בכל העיריות. והקדוש ברוך הוא שוכן בכל המשכן. והציורים האלה הם ציורים שבאים לבטא את השכינה ששורה במשכן. לא סתם ציורים, זה ציורים של מעשה מרכבה. זאת אומרת, כל אישה שרקמה את התחלת והרגמן ותולעת שני ושש, ופעם הכחול להבליט אותו, ופעם האדום להבליט אותו, ופעם הלבן להבליט אותו, מתוך החוטים המיוחדים האלה, הם גם היו מאוד פיקחיות במעשה, אבל עוד יותר פיקחיות כדי לדעת איך לעשות את הרקמה הזאת והחושב הזה באופן שתשרה עליו שכינה. ופעם צורה הזאת מהמרכבה, ופעם הצורה הזאת מהמרכבה, ותמיד שתי צורות שונות משני צדדים, כי זה בא לבטא כמו המרכבה את המורכבות של השכינה. זה מתחיל להיות מסובך, אה? לא מסובך. זה באמת היה צריך חוכמה מיוחדת, גם בצד המעשי וגם בצד הרוחני. וכתוב על הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לבצלאל חוכמה, תבונה ודעת, מאין החוכמה שבה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. השם בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, בדעתו תאומות נבקעו. זאת אומרת, החוכמה שבה בצלאל בנה את המשכן, זה חוכמה של בריאת העולם. זה כבר מתחיל להיות עוד יותר מורכב, אה? והוא לימד אותה את החוכמה הזאת לאחרים. כן? שהם היו מלמדים את האחרים להורות. זה מוביל אותנו למה שדיברנו בעבר על כך, שכשאדם היה נכנס למשכן, מה שהוא היה רואה זה השראת שכינה. ממש כמו שעוזיה, ישעיהו אומר, שכשהוא רואה את השכינה והרי את השם יושב על כיסא רם וניסה, זה מה שנקרא שוכן הקרובים, ושוליו מלאים את ההיכל. כל ההיכל מלא מכבודו של הקדוש ברוך הוא. והשרפים שעומדים ממעלו אומרים, קדוש, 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 השם צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. זאת אומרת, מאיפה רואים שמלוא כל הארץ כבודו? מכך ששוליו מלאים את ההיכל. האמת היא, הזכרנו את זה בעבר, וזה חשוב לזכור את זה כל פעם, אנחנו אומרים את זה כל תפילה 3 פעמים, כל פעם משחרית, כי כשאתה נכנס לבית כנסת, אתה אמור להתבונן ולראות
שהבית כנסת הזה שהוא מקדש מעט הוא כמו המקדש הגדול שוליו מלאים את ההיכל. כמו שבהיכל שם במקדש מלוא כל הארץ כבודו, גם בבית כנסת שלך מלוא כל הארץ כבודו. לכן אתה מזכיר את זה 3 פעמים ואתה אמור ממש לקדש כמו שם, כמו שהם השרפים רואים מלוא כל הארץ כבודו, גם אתה אמור ככה לראות. לכן אתה אומר נקדישך ונעריצך כמו נועם שיח סוד שרפי קודש, כמו השרפים האלה. הם ראו, ולכן הם אמרו, גם אתה ככה אמור לראות, לכל הפחות בעיני רוחך, ואת זה אדם אמור לראות כשהוא נכנס לבית כנסת. אז דיברנו על זה בעבר, וזה המציאות שאדם צריך לדעת את זה, ולכן החוכמה המיוחדת הזאת של הריגת גם הבגדים של הכהנים וגם היריעות של המשכן, שזה חוכמה מיוחדת, חוכמה של מעשה מרכבה. החוכמה הזאת התגלתה גם בימי שלמה המלך. כתוב על שלמה המלך שהוא זכה לחוכמה, ידוע, מכל האדם אשר פני האדמה. איך הביטוי אצל שלמה? כתוב שהוא לא מבקש חוכמה. כולם חושבים ששלמה ביקש חוכמה, זה לא נכון. כתוב ששלמה אומר, אני רוצה לב שומע לשפוט את עמך, להבין בין טוב ורע. הוא ביקש בינה. לב שומע לשפוט את עמך, להבין בין טוב לרע. והקדוש ברוך הוא נותן לו, אומר לו, ביקשת תבונה, אתן לך גם עושר, גם כבוד וגם חוכמה. הנה נתתי לך לב חכם ונבון. זאת אומרת, הוא ביקש תבונה, אמר השם, אתה רוצה למען עם ישראל שתוכל לשפוט אותם בצורה נכונה, להנהיג אותם, תקבל גם תבונה, גם חוכמה, גם עושר, גם כבוד. גם תנצח את האויבים שלך. גם מה שלא ביקשת. ובאמת כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לשלמה, ויתן אלוהים לחוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד, ורוחב לב ככל אשר על שפת הים. למה צריך כזה רוחב לב? קודם כל זה מה שהוא ביקש, אבל בשביל מה החוכמה של שלמה? למה שלמה קיבל חוכמה? למה נגיד דוד לא קיבל חוכמה? מה, לא מגיע לדוד חוכמה? למה שאול לא קיבל חוכמה? למה ירובעם ורחבעם לא קיבלו חוכמה כמו שלמה? התשובה היא מאוד ברורה. כמו שבצלאל הקדוש ברוך הוא מילא אותו רוח חוכמה שיוכל לבנות את המשכן, כך מילא הקדוש ברוך הוא את שלמה חוכמה כדי שיוכל לבנות את המקדש. הרי מאיפה המלך שופט את העם? איפה הוא שופט אותם? בבית המקדש, יש לשכת הגזית, שם נשפע, שם על זה נאמר, וקמת והיית למקום אשר יבחר השם, ותכף נדבר על זה. זאת אומרת, המקדש הוא המקום שממנו הקדוש ברוך הוא שופט את עם ישראל. ממנו המלך שופט את עם ישראל, ממנו סנהדרין שופטים את עם ישראל, של 71. אבל מי שמתבונן, בחוכמת שלמה יש משהו גדול, אני זוכר ש... מוראה בעלה ושלום, לימד אותי את זה כשהייתי ילד, דבר פלא גדול. כתוב על חוכמת שלמה שהיא הייתה יותר מכל חוכמת בני קדם ומכל חוכמת מצרים. זאת אומרת, אלה שממזרח לו ואלה שממערב לו. כל אחד עם החוכמה שלו, היה לו חוכמה לתפוס את שניהם, גם את זה וגם את זה. אבל יש פה פסוק, כתוב, שהוא היה יותר חכם מאיתן ואימן וחלקול ודרדה. מי אלה? איתן ואימן ויחכם מכל האדם, מאיתן האזרחי ואימן וחלקול ודרדה בני מחול. ואיש שמו בכל הגויים סביב. מי זה ארבעה אלה? איתן ואימן ומחול ודרדה, וחלקול ודרדה. אז רש"י אומר שם, תסתכל בדברי הימים. בדברי הימים כתוב שליהודה היו שני בנים, פרץ וזרח, נכון?
אלה היה הבנים שלו. מפרץ יצא דוד, מדוד יצא שלמה, מזרח היו לו חמישה בנים, אחד זמרי, לא זמרי שאתם מכירים, זמרי ש... כנראה כישרון בזמרה, וארבעה אלה, איתן ואמן וקקול ודרה. זאת אומרת, לזרח היו חמישה בנים חכמים. חכמים מאוד, לבני זרח. ארבעה בנים מאוד חכמים. ושלמה היה יותר חכם מבני זרח. זאת אומרת, זה חוכמה של שבט יהודה. זה חוכמה של מלוכה. לא אסור שבט מיהודה, הוא מחוקק כבד רגליו, גם אומרים שלעתיד לבוא, המשיח יבוא מזרח. ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך ייראה. כי הנה החושך יכסה ארץ וערפה לאומים, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך ייראה. זאת אומרת, בני זרח יש להם חוכמה, כי הם עתידים לימות המשיח, אבל בדור ההוא, שלמה היה יותר חכמים. זאת אומרת, זה חוכמת מלוכה. אבל מה, בפסוק כתוב שהם היו בני מחול. אומר רש"י, מה זה בני מחול? ומה הייתה החוכמה שלהם? זה דבר פלא. מה הייתה החוכמה שלהם? אומר רש"י, יודעים לייסד מזמורים האמורים במחולות שיר שהיו הלוויים אומרים על דוכלם. זאת אומרת, הכישרון שלהם מה הוא היה? לכתוב שירים. זה כישרון? הייתי אומר כישרון של חוכמה זה לכתוב שיר. אבל תראו את ההמשך. כתוב על שלמה המלך על החוכמה שלו, וידבר 3,000 משל, ואיש שירו 5 ו-א'. אז גם על החוכמה של שלמה, אתה אומר שמה הכישרון שלו? לכתוב משלים, לכתוב שירים, זה חוכמה? אלא צריך פה להבין משהו פלא גדול. מה הייתה החוכמה של שלמה? זה חוכמה שהוא מצליח להעביר אותה הלאה. מתי אתה צריך משל? שיש לך איזו חוכמה גדולה, ואתה רוצה ללמד אותה למישהו שלא מבין את החוכמה הגדולה, מה אתה עושה? אומר משל. הוא מבין. הוא צריך משל אחר? נעשה לו משל אחר. כל אחד לפי המקצוע שלו. הוא בנה, תן לו משל מתחום הבנייה. הוא פחח, תן לו משל מתחום הפחחות. הוא רופא, תן לו משל מתחום הרפואה. אבל המשל הוא דרך להמחיש. זה היה הכישרון של שלמה. שאת החוכמה המופלאה שלו, הוא הצליח להנחיל לכולם. חלק מהדרך להנחיל, זה דרך שירים. אתה רוצה ללמד משהו, רוצה רבי יהודה הלוי ללמד משהו, כותב שיר. רוצה רבי אלעזר הזקני ללמד משהו, כותב שיר. רוצה רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי לכתוב משהו, כותב שיר מר יוחאי. הוא כותב ידיד נפש. ואבא סאלי רוצה ללמד משהו, כותב שיר. בשביל מה הוא כותב שיר? בשביל ללמד את העם. עכשיו תקשיבו, זה פירוש פלא. רש"י אומר, מה זה 3,000 משל? כמה משלים זה? כמה? 3,000. אומר רש"י 3 משלים. כתוב 3,000. אומר רש"י 3 משלים שהוא אילף את העם. ואיש שירו 5,000, לא 1,500 שירים, אלא 5 שירים, שהוא לימד את העם. רש"י הוא בדרך כלל מפרש פשט, נכון? מה רש"י פה ראה ללמד אותנו כזה פירוש מופלא? כי זה כישרון של מלך. מלך זה לא שהוא גאון עולמי. מלך כמו שלמה, הגאונות שלו זה לדעת להעביר את החוכמה שלו לכולם. ללמד את כולם דרך מחול, דרך שירים, דרך משלים. לכן כתוב עליו, ויבואו מכל העמים לשמוע את חוכמת שלמה, מאת כל מלכי הארץ ששמעו את חוכמתו. עכשיו זה מובן.
זה החוכמה של שלמה. עכשיו, זה החוכמה פלאית. וזה בדיוק החוכמה של בית המקדש. מה בית המקדש עושים? נוערים כל הגויים. אתה צריך לדעת לדבר עם זה בשפה שלו, עם ההוא בניגון הזה, עם ההוא במשל הזה. לכן היו צריכים כזאת חוכמה לשלמה. אתה בונה בית מקדש, אתה חייב חוכמה כל כך מופלאה. אז כל הפירוש המופלא הזה, זה רש"י. רש"י מסביר אותו. וזה קצת נותן לנו להבין, לטעום מה זה בית מקדש. למה אני מספר לכם את זה? גם כי זה פשוט השבוע, אבל גם כדי שיהיה לכם ככה חשק עוד יותר. שוואלה, אם זה בית מקדש, אני עכשיו אתפלל עליו יותר טוב. איזה מקום מופלא, שבזכותו זוכים לחוכמה כל כך גדולה, שזו חוכמה שמצליחה להגיע לכל קצוות תבל. ובזכותה כל העולם זוכה להכיר את מעלת בית מקדש, מעלת עם ישראל ומעלת קודש הקודשים. כולם קוראים ומשתחווים, כי הם מצליחים, וזה חוכמה של מלך. אז אם הייתה חוכמה בבית במשכן, והייתה חוכמה בזמן שלמה בית שני, בית ראשון, אז גם צריך להיות פה חוכמה בבית שני, נכון? איפה ראינו חוכמה בבית שני? איפה ראינו חוכמה אצל אלה שהקימו את הבית השני? אז כתוב על עזרא הסופר את המילים הבאות. הוא עזרא עלה מבבל והוא סופר מהיר בתורת משה וכו'. כי עזרא הכין את לבבו לדרוש את תורת השם ולעשות וללמד בישראל חוק ומשפט. כמו שלמה, שהיה לו חוכמה לא רק ללמוד אלא גם ללמד, אז ככה גם היה עזרא הסופר, הייתה לו חוכמה גם ללמוד וגם ללמד. תניה, רבי יוסי אומר, ראו היה עזרא שתינתן תורה על ידו לישראל, אלמלא קדמו משה. שמעתם? איזה חוכמה הייתה לעזרא? כמו משה רבנו, כל כך היה חכם שהוא היה יכול להביא את התורה. אלא מה, משה כבר הביא, אז לא, לא היה צריך להביא אותו פעם נוספת. מניין הוא לומד את זה? מהפסוקים שקראנו עכשיו. במשה הוא אומר, הוא משה עלה לאלוקים. בעזרא הוא אומר, הוא עזרא עלה מבבל. מה הקשר? משה עלה לאלוקים, אנחנו מבינים. הוא עזרא עלה מבבל, איך זה קשור ל... זה עולים לארץ ישראל. לא, פה הכוונה לא רק שהוא עלה לארץ ישראל, שהוא הצליח להביא איתו עוד על עשרות אלפים של יהודים לארץ ישראל. מה העלייה אמורה כאן תורה, אף העלייה אמורה לנן תורה. זאת אומרת, בכוח מה הוא הצליח לעלות ולהעלות אנשים לארץ ישראל? באותו כוח שמשה רבנו עולה להר סיני. כוח התורה. פלא, פלא, זה גמרא, גמרא סנהדרין. עוד כתוב, במשה הוא אומר, ואותי ציווה השם והייתי ללמד אתכם חוקים ומשפטים, בעזרא הוא אומר, כי עזרא הכין לבוא לדרוש את תורת השם ולעשות וללמד בישראל חוק ומשפט. זאת אומרת, ללכת וללמד בעם ישראל חוק ומשפט, זה החוכמה של משה וזה החוכמה של עזרא, ובכוח החוכמה הזאת הקימו את הבית השני. זה פלא גדול, הדבר הזה, להבין שצריכים חוכמה לבית, גם למשכן, גם לבית ראשון וגם לבית שני. וכל אחד מבין עכשיו, אם אתה שואל את עצמך, למה הקדוש ברוך הוא עושה אותנו חכמים כל כך, ולמה כל העולם הולך ומנסה להקים פה את מפעלי החוכמה. שמעתי שלפני שבועיים הקימו פה בארץ איזה מפעל הייטק חדש, חתמו על חוזה ב-40 מיליארד שקל. למה לא עשו את זה בכל מקום אחר בעולם? אמרו, כי פה החוכמה. למה פה החוכמה? למה אלוקים שם פה חוכמה? הוא שם פה חוכמה כי אנחנו כדי להקים את הבית הקדושים צריך להיות חכמים. והחכמה הזאת צריכה להיות חוכמה שאיתה אנחנו נצליח ללמד כמו שלמה, כמו עזרא, כמו משה, כמו כל האנשים שהיו סביבם. מלאים חוכמה גם לדעת את השם ולדעת את תורה וגם ללמד אותה לאחרים. כולנו צריכים להיות במקום הזה.
אנחנו עכשיו, ברשותכם, בזמן שנשאר לנו, נראה עוד איזה דבר מעניין שיוצא מתוך זה. זאת אומרת, אל תחשוב שהחוכמה היא רק בשעת הקמת המקדש, אלא לכל אורך שנותיו הוא היה מקום החוכמה. יש הלכה שאומרת, פסוק, כולנו מכירים, כי יפלא ממך דבר למשפט בין דם, בין דם לדם, בין דין לדין, בין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך. זאת אומרת, יש מחלוקת בין חכמים, וקמת ועלית למקום אשר יבחר השם אלוהיך בו. הכוונה לבית המקדש. ובאת לכהנים הלוויים שנמצאים בבית המקדש, והשפט אשר יהיה בימים ההם, ודרשת והגידו לך דבר המשפט. זאת אומרת, איפה נמצא בדין הגדול, בדין הגדול ששם הוא פוסקים את כל ההלכות של עם ישראל, בלשכת הגזית, ועשית את הדבר, על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום ההוא, אשר יבחר השם אלוקיך, רק אם אתה נמצא, אתה זוכה להיות בבית המקדש, רק שם, משם יוצאת תורה לכל ישראל. למה? כי בית המקדש זה מעיין החוכמה של עם ישראל. עד כדי כך, שהגמרא אומרת, שבשעה שעם ישראל חטא, אז ולא רצו לדון יותר דיני נפשות, מה הם עשו? הם זזו ממקום המקדש לחנויות. מה זה חנויות? חנויות זה עדיין בהר הבית, נקרא לכם מה שרשי אומר, זה עדיין בהר הבית, אבל זה מקום שבו כבר לא לשכת הגזית. זה כמה מטרים, זה לא הרבה, כן? אבל באותו רגע הפסיקו כל בתי דין שבכל ארץ ישראל לדון דיני נפשות. זאת אומרת, צריך לזכור, להבין. יש בית דין של 70 שנמצא בהר הבית. יש בית דין של 23 שנמצא בכל עיר. מי דן דיני נפשות? לא הבית דין של 70, אלא הבית דין של 23 שבכל עיר. אלא שבכל עיר, נגיד בצפת, באילת, לא יודע איפה, לא יכולים לדון דיני נפשות אם בית דין הגדול זז כמה מטרים מקודש הקודשים. זזתם מלשכת הגזית, זזו מלשכת הגזית לחנויות, כבר לא דנים יותר דיני נפשות. ברגע שהמוקד, הלב של חכמי ישראל זז מהמקדש, הם כבר לא מחוברים יותר למען החוכמה, הם יותר לא יכולים לדון דיני נפשות. לא הם ולא אף אחד אחר בארץ ישראל. זאת אומרת, אם אנחנו עכשיו נבנה בית מקדש ונזכה ויבנה בית מקדש, הדבר הראשון שיהיה, שחכמי ישראל ילכו לשם, ואז מה שיקרה להם, יאיב חוכמתה לחכמים. זאת אומרת, הם החכמים, הרי את מי מביאים לבתי אלה לשם? לא מביאים את, מביאים את החכמים הגדולים. מעלים את כל החכמים מכל עיר ועיר, מביאים אותם לשם, וזה הבדן של 70 או 71. הבדן הזה, הוא יושב בכל, בלשכת הגזית, צמוד להיכל, והוא זוכה לקבל מתנה מהקדוש ברוך הוא, יאיב חוכמתה לחכמים. ומהחוכמה הזאת הוא משפיע לכולם כמו מעיין המתגבר בכן הר שלא פוסק. וזה היה מת המקדש. לא כדאי, אה? לא כדאי? איזה יופי הדבר הזה. איזה יופי. אדם זוכה לקבל חוכמה כמעיין המתגבר בכן הר שלא פוסק. ואיבדנו את זה בשעה שגלינו מארצנו, האמת קצת קודם, בשעה שסנהדרין גלתה לחנויות. עוד דבר היה שם במקום המיוחד הזה. היום אנחנו לצערנו שומעים שעל הלכה, זה יגיד לך ככה, זה יגיד לך אחרת, נכון? חבל, זה נעשה תורה כמו שתי תורות. אבל הרמב"ם כותב בהלכות ממרים, שהבית דין הזה שהיה נמצא בלשכת הגזית, הוא היה מצליח לאחד את כל עם ישראל. כן?
ועליהם הבטיח התורה, עשית על פי, על פי התורה שהירוך. נקרא לכם את לשון הרמב״ם, תראו כמה זה מתוק וכמה שווה להתגעגע לבית המקדש. כשהיה בדין הגדול קיים לא הייתה מחלוקת בישראל, אלא כל דין שנולד בו ספק לאחד מישראל, שואל לבית דין שבעירו, אם ידעו, אמרו לו, אם לאו, הרי השואל עם אותו בית דין או עם שלוחיו עולים לירושלים, ושואלים לבית דין שבהר הבית, אם ידעו, אמרו לו, אם לאו, הכל באים לבית דין של פתח העזרה, ידעו, אמרו לו, ואם לאו, באים ללשכת הגזית לבית דין הגדול ושואלים, אם היה הדבר שונות בספק, ידוע, לכל ידוע אצל בית דין הגדול, בין מפי הקבלה, בין מפי מידה שדענו בה, אומרים מיד, ואם לאו, דנים בו ונושאים ונותנים בדבר, עד שיסכימו כולם, או על פי הרוב, ויאמרו לכל השואלים כך הלכה והולכים להם, ואז יש הלכה אחת לכל עם ישראל. איזה כיף. לא כשרות ההוא, ולא הבדץ הזה, ולא הבדץ ההוא, ולא זה רבנות, ולא זה. אחד. פסק הלכה אחד. כי זה המקום אשר יבחר השם, זה מעיין של חוכמה. והם זוכים, הם מתאמצים, הם לומדים, הם מתייגעים, הם מזיעים, אבל הם זוכים שהאיב חוכמתה לחכימין, כדי שהוא נותן להם חוכמה גדולה. והם מצליחים בחוכמה הגדולה הזאת לאחד את כל עם ישראל על תורה אחת, תורה אחת, המשפט אחד יהיה לכם. איזה פלא זה. כך כתוב, אנחנו אומרים בתפילה, בשני וחמישי, טבור הגן השר, נעל יחסר המזג. מה זה הפסוק הזה? מה זה טבור הגן השר, נעל יחסר המזג? אומר רש"י, זה פסוק בשיר השירים, שורך הגן השר על יחסר המזג. הכוונה לסנדרין שיושבים בלשכת הגזית כמו סהב, כמו חצי גורן עגולה. למה? כדי שיהיו רואים אחד את השני, פניהם מי של אחיו, לא רק הקרובים פניהם מי של אחיו, אלא גם החכמים פניהם אי של אחיו. לכן הם בצורת הגן השר. מה זה נעל יחסר המזג? אז יש שני פירושים. יש פירוש שזה כמו מעיין, שהמזיגה, זאת אומרת, הנביאה לעולם לא תיפסק. תמיד תהיה שם, כמו שמוזגים, יש תמיד שפע של מזיגה, ככה גם כן. יש פירוש שהיא צריכה להיות מאוזנת, מזוגה, כן? מאוזנת חצי חצי. ולכן יש תמיד את החלק הזה והחלק הזה. מאיפה לומדו את השבעים האלה? השבעים האלה, זה מה שכתוב בפרשת בעלותך, כתוב שמשה רבנו אומר ריבונו של עולם, יש פה מאמץ גדול, עם ישראל גדול, לא יכול, איך יישא לבדי, הוא לא יכול לשאת. אומר לה הקדוש ברוך הוא, נעשה מכל עם ישראל, נאסוף 70 זקנים, ויאצל עליהם מן הרוח אשר עליו. והיה שם באו אלדד ומדד, והם היו השניים הנוספים, ה-72. אבל ה-70 האלה מאיפה הם? הם 70 שבזכות משה, גם הם זכו לרוח נבואה. נכון? לכן כתוב, מניין לומדים שסנהדרין גדולה היא של 70, שנאמר, אומרת הגמרא, אספה לי 70 איש מזקני ישראל. אז כמו שה-70 איש שהיו בימי משה רבנו, ל-70 איש שזכו, והרוח של משה נדבקה בהם, כך כל בית דין גדול שבירושלים, הם זוכים לאותה רוח שמשה רבנו מאציל עליהם. מה הם היו עושים? אז כתוב, הגמרא מסכת, המשנה הראשונה מסכת סנהדרין אומרת, דיני ממונות עושים את זה שלושה דיינים.
יש פה רשימה ארוכה, גזלות וחבלות, שלושה, נזק וחצי נזק בשלושה וכולי, ארבע וחמישה וכולי. יש בדין של 23, שהבדין האלה של 23, זה מה שעשה משה על פי עצת יתרו, הם דנים דיני נפשות, כן? אבל בדין של 70 לא עוסק בדיני נפשות. במה הוא עוסק? אז כתוב שבדין של 23 לא דן לא את השבט ולא את נביא השקר ולא כהן גדול, אלא על פי דין של 71. ואין מוציאים למלחמת הרשות אלא על בדין של 71. זאת אומרת, הבדין הזה שיושב בלשכת הגזית, במה הוא עוסק? האם יוצאים למלחמה או לא יוצאים למלחמה? אז זה הבדין הזה עוסק. זאת אומרת, שאלות של עם ישראל. כן? נביא, כהן גדול, נביא שקר, נביא אמת, שבט שלם, עם שבט שלם חטא. זה שאלות גדולות, כלליות. זה עוסק הבדין שיושב בלשכת הגזית. או שהוא מאחד את כל עם ישראל. היום, אחדות זה דבר מאוד חשוב. לא רק בפוליטיקה, אבל גם שם. זה חשוב מאוד שאנשים יהיו מאוחדים. כשאתה מתאחד, אתה מקבל ברכה. אבל זה התפקיד של הבית דין הגדול. לא רק מחבר את האבנים, שהאבנים מתחברות, 12 אבנים, מראשותיו של יעקב מתחברות להיות אבן אחת, אלא שכל השבטים בעם ישראל מתחברים באמצעות המעיין החוכמה הזה, וזה לא פשוט, זה חוכמה גדולה מאוד, לדעת לחבר את כל החלקים בעם ישראל להיות כאיש אחד. ממש כמו שהיה במעמד הר סיני, שבזכות השרת השכינה שהייתה שם, עם ישראל זכה להיות כאיש אחד ולב אחד, נכון? כך היה במעמד הר סיני. אז כמו שהיה במעמד הר סיני, שבזכות השרת השכינה, כל השבטים שהיו שם, כל העם שהיה שם, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, כל השבטים, בני הבנו, כולם, כאיש אחד בלב אחד. בזכות השרת השכינה, ככה גם בבית המקדש. בזכות השרת השכינה, הבית דין הזה של השבעים, או של 71, הוא מצליח לחבר את כל כלל ישראל. ימין, שמאל, לא צריך בחירות. איזה יופי זה. אתה, כישרון שלך בזה, אתה עושה את זה. אתה זבולון, לוחף ימים משכון, בסדר. אתה יששכר, אתה ככה. אתה יהודה, אתה פה. אתה בנימין, אתה יוסף. כל אחד, מה ש... וביחד, כי איש אחד בלב אחד, הם מצליחים, וזה חוכמה אדירה. זה הייתה חוכמת שלמה. אבל חוכמת שלמה לא נשארה אצל שלמה. זו חוכמה שממשיכה מדור כל בית מקדש, זה עניינו. טבור אגן השר, נעל יחסר המזג. אנחנו מתפעלים את זה כל שני וחמישי. ריבונו של עולם, שנזכה לבית דין המיוחד לפלא הזה. הפלא, כי יפלג ממך דבר למשפט, הפלא זה בית דין שמצליח לעשות שלום בכל עם ישראל. איזה דבר מקסים זה. הלוואי נזכה. עוד כתוב על הבית דין הזה, דבר מעניין. כתוב שמה עשו אותם 70 זקנים שהתנבאו בימי משה. כתוב שהם זכו שנאצל עליהם מהרוח של משה, נכון? כתוב שבאו אחר כך גם אלדד ומידד, ואומר לו יהושע למשה, אדוני משה, כלאם, שים אותנו בצוהר. אמר לו, משה, אתה המקנה אתה לי? מה אתה? מי ייתן כל העם ישראל נביאים? כתוב בגמרא, ומה הנבואה נתנבאו? מה התנבאו? אמרו, משה מת, יהושע מכניס את ישראל לארץ. לא פלא למה יהושע מתרגז. הוא שומע שהם מתנבאים שמשה לא ייכנס לארץ, יישאר במדבר. אבא חנין אומר, משום רבי אליעזר, על עסקי סלב היו מתנבאים, שעתיד לבוא ממש מיד אחרי שמינו אותם.
באותה פרשה בבעלותך זה מופיע. רב נחמן אומר על עסקי גוג ומגוג היו מתנבאים. גוג ומגוג, זה עוד אלפי שנים אחר כך. בכל מקרה, מה, מתוך שלושתם היצא, היו מתנבאים למה שיקרה בשבוע אחרי זה, היו מתנבאים למה שיקרה 10-20 שנה אחר כך, 40 שנה אחר כך, והיו מתנבאים מה שיקרה אלפי שנים אחר כך. זה ה-70 איש שנאצל עליהם מהרוח של משה. וזה כל 70 איש שיושבים בלשכת הגזית זוכים לפלא הזה. לא רק לאחד את עם ישראל, לא רק להחליט בשאלות לאומיות וציבוריות, אלא בשביל שידעו איך לקבל רוח נבואה שקשורה לכל כלל עם ישראל. זה הפלא הגדול הזה. זה שאנחנו אומרים שבית המקדש הוא מעיין של חוכמה, אבל איזה חוכמה? חוכמה מופלאה, חוכמה שגם מביאה נבואה. זה מעיין של חוכמה שמאחד את עם ישראל, זה מעיין של חוכמה שמסתכל קדימה לדורות הבאים, זה מעיין של חוכמה שזוכים לדעת, לכוון לחוכמה של מעלה. הגמרא אומרת, הזכרנו מקודם, שבשעה שעם ישראל חטא, אז בית הדין הזה גלה ממקומו. אז הגמרא אומרת, 10 גלויות גלתה סנהדרין. אחת, לשכת הגזית לחנויות. אמרנו, מה זה חנויות? חנויות זה בהר הבית, היו חנויות שהן קרובות, קרוב, אבל לא ממש צמוד לבית המקדש, כמה מטרים הצידה, ברגע שגדלו לשם, כל בתי הדין שבכל ארץ ישראל יותר עוד דנתי לנפשות. כן? ומחנויות גלו לירושלים. ומירושלים ליבנה. זה בתקופת רבן יוחנן בן זכאי, המפורסם שם, כן? תן לי יבנה וחכמיה. ומיבנה לאושה. אושה זה בצפון. ומאושה שוב חזרו ליבנה, ברחו מהרומאים. ומיבנה שוב חזרו לאושה. פעם פה, פעם שם. ומאושה לשפרעם, ומשפרעם לבית שערים, ומבית שערים לציפורי, ומציפורי לטבריה. זה 10 גלויות גלתה סנהדרין. המשנה שם, הגמרא שם באותו מקום, אומרת גם ש10 גלויות גלתה שכינה. גלתה מהכפורת לכרוב, מהכרוב לכרוב, ומהכרוב לחצר, ומהחצר לשער, ומהשער למדבר. יש 10 גלויות. מה הקשר? אמרנו, הכוח של חכמי ישראל שנמצאים ליד קודש הקודשים, זה הכוח של השכינה ששורה עליהם. אני אומר את הדברים האלה, להזכיר, תמיד כולנו זוכרים את מור אבא עליו השלום, שהיה דיין ופוסק ומנהיג של כלל ישראל, אבל מלבד כל הדברים האלה הייתה שורה עליו שכינה. ומה זה היה מתבטא? בהרבה דברים, גם פרטי, גם ציבורי, אבל זה צריך סייעתא דשמיא של שכינה של שורה על בן אדם. והרבה פעמים הוא היה רומז, בדרך כלל לא היה אומר, רק היינו ככה, שרוח הקודש הייתה מנחה אותו. אני אקור פעם אחת, עשה שהיה, אבל היו הרבה, שפעם אחת באו אליו אנשים עם שאלות של מראות דמים. הוא הסתכל, הסתכל, אמר למישהו שהיה שם, איזה רב אחד, אני זוכר, הייתי נוכח. הוא אומר לו, זה מפצע ברגל שלך. תרים את המכנס שלך מעל הגרב, תרים, אמר לו הרב, היו יורים, היה שם פצע. כולנו עמדנו שם, ראינו. כולם אמרו, וואו, איזה רוח הקודש יש לרב. אחרי שכולם הלכו, אמרתי לו, אבא, איך ידעת?
אז הוא אמר לי, הסתכלתי בזה, לא היה לי סייעתא דשמיא. אמרתי, אם זו שאלה אמיתית, אין לי סייעתא דשמיא. אם זו לא שאלה אמיתית, אין לך סייעתא דשמיא. אז אמרתי, בטח זה סתם. המציאו. אמרתי, בטח זה פצע ביד שלו. הסתכלתי על היד שלו, אין פצע. אמרתי, זה בטח פצע ברגל. זה התשובה שהוא אמר לי. מה? יבואו רבנים. אבל, מה הפירוש? מה, וכי בגלל שאדם יש לו רוח הקודש, אז הוא פוסק על פי רוח הקודש? לא. אדם פוסק על פי ההשתדלות שלו, והקדוש ברוך הוא עוזר לו, מכוון אותו, ומאיר את עיניו ככה ואחרת, להתבונן ולהסתכל ולראות, ולהבין מה צריך לעשות. ואנחנו במו עינינו ראינו כמה פעמים שהרב היה צריך להתבונן בזה שאלה, היה הולך לספר הנכון, פותח בדיוק במקום הנכון, תגיד מה, אם יש לך אורך הקודש הזה, יזרקו לך תשובה, שלום. לא. צריך להתאמץ, לחפש, לעיין, להסתכל בפנים, לקרוא עוד פעם, להסתכל פירוש רש"י, תוספות, ראשונים, רש"ר, אחרונים. זה, אבל היה תמיד, זוכה תמיד לפתוח במקום הנכון. איך? עוזרים לך. זה לא פותר אותך מההשתדלות, עוזרים לך. זה, הרב, ככה היו כל השבעים. ככה היו כל השבעים, כל השבעים היה למציאת דשמיא. מלמעלה, עזרה. הקדוש ברוך הוא מנחה, הם משתדלים, מתאמצים, מתייגעים. אבל הם זכו לסייעתא דשמיא מיוחדת. לזה אנחנו מחכים. וזה מה שהרב לימד אותנו את הסוד המיוחד, שזה קשור להשראת שכינה. זאת אומרת, לא לחינם הגמרא אומרת שגלות סנהדרין היא קשורה לגלות השכינה. עכשיו יש דבר מאוד מעניין, מאוד כואב, אבל חשוב. אנחנו יודעים שכשהרומאים באו להחריב את ירושלים, אז היה להם עניין מיוחד להחריב את בית המקדש, והיה להם עוד עניין מיוחד, להילחם שלא תהיה סמיכה בישראל. שלא יהיה המשכת התורה. כתוב שמשה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. העביר לו, את מה העביר לו? הוא לימד את כל חכמי ישראל, לימד את כולם. אז מה הוא העביר ליהושע? מה זה מסרה ליהושע? לימד את כולם, גם את יהושע, גם את כולם. אבל את ההנהגה, מסר ליהושע. יהושע לשבעים זקנים. זקנים לנביאים. נביאים מסורה השוקסת הגדולה. זה אותו כוח של משה עובר מדור לדור, וזה נקרא סמיכה, העברת הכוח הזה. פעם אחת גזרה מלכות גזרה על ישראל שכל הסומך יהרג וכל הנשמח יהרג, ועיר שסומכים בה תחרב, ותחומין שסומכים בהם יעקרו. מה זאת אומרת? יעקרו, יגלו. ככה גזרו הרומאים, שלא, שכל הסביבה, אם יעיזו לסמוך בן אדם אחד, הם יהרגו, כל הסביבה כולה תשלם נזק נורא. ככה גזרו הרומאים. למה? האיש אחד יכתב על כל הדת תקצוף, כן? הם הבינו שזה, זה בית מקדש. אם החרבת בית מקדש ולא החרבת את החכמים, לא עשית כלום. מה עשה רבי יהודה בן בבא? הלך וישב בין שני ערים גדולים ובין שתי עיירות גדולות כדי שלא יהרסו אותם, ובין שני תחומי שבת כדי שלא יעקרו אותם, בין אושה לשפרם, זוכרים, דיברנו, ושמח שם חמישה זקנים, ואלוהם רבי מאיר ורבי יהודה ורבי שמעון ורבי יוסי ורבי אלעזר בן שמוע, רב אבי המוסיף רבי נחמיה. מי זה החמישה האלה? כולנו מכירים אותם, נכון? את תלמידי רבי עקיבא. הולך רבי יהודה בן בבא וסומך את תלמידי רבי עקיבא. אומר להם, אתם אלה שתעבירו את הדורה לדורות. מה שאנחנו היום לומדים, גמרא, משנה, מאיפה זה? מפה. כיוון שהכירו אויבים בהם, הרומאים
ראו שהם עושים את זה, אמר להם, בניי רוצו, תברחו, שמחתי אתכם, עכשיו תברחו. אמרו לו, רבי, מה תהיה עליך? אמר להם, הרי אני מוטל לפניהם כאבן שאין לו הופכים. אני לא יכול, אני זקן, הוא היה זקן. כן? כן? הם רודפים אחריו, אמרו, באו הרומאים, איפה רבי יהודה? ברח. איפה רב שמעון? ברח. רבי מאיר? ברח. כל הצדיקים האלה ברחו. נשאר שם רבי יהודה בן בבא, אמרו, לא זזו משם עד שנעצו בו 300 נביאות של ברזל ועזו בו כברה. דקרו אותו בעצבים שלהם הרומאים. למה? כי באותו רגע הם נפלו, זה היה המפולת שלהם. באותו רגע שרבי יהודה בן בבא מסר נפשו והעביר את התורה לחמישה האלה, גמרנו. עד היום אנחנו כולנו נהנים מזה. ועד היום בזכות זה חזרנו לארץ ונבנית ירושלים. ועוד יבנה בית מקדש, תהיה לשכת הגזית, והכל יהיה כמעט מתגבר על חונה שלנו פוסק. למה? בזכות מסירות נפש של רבי יהודה בן בבא. העביר להם, הם מעבירים דור לדור, אנחנו שליחותיו כעבדינן, מהכוח הזה, הם, פלא שהם מתרכזים, הם הבינו, הרומאים הבינו מה זה הבדין הגדול הזה, החשוב הזה. מה חשוב החכמים האלה? הבינו, למה הם רודפים אחרי רבי מאיר? אמרו מי שיביא אותו, למה רודפים ככה אחרי רבי שמעון? למה רודפים ככה אחרי חכמים? כי הם הבינו, חכמים האלה הם אלה שיפילו אותם. הם אלה שיגמרו את מלכות הרשע. ברוך השם זה כך קרה. מה זה עזר להם שהם תקעו ב-300 חניתות של ברזל? לא עזר להם כלום. הוא בטח צחק, כמו שרבי עקיבא היה צוחק עליהם, ככה רבי דוד בבא צחק עליהם. מה עשיתם? זרקתם, נו מה עשיתם? וכי הרגתם את התורה? וכי אסרתם, הצלחתם לעצור את המשכת התורה בעם ישראל מדור לדור? לא הצלחתם. אז תזרגו 300, 600, 3,000, 5,000, לא יעזור לכם כלום. אי אפשר להילחם בדרך הזאת. הגמרא אומרת, אמרנו, 10 גלויות גלתה שכינה, האחרונה היא בטבריה. אמר רבי יוחנן, ומשם עתידים להיגאל, שנאמר, התנערים מאפר קורי, שבי ירושלים. זאת אומרת, הגלויות האלה זה לא רק מסלול לכיוון אחד, אלא זה גם מסלול לכיוון שני. אנחנו מזכירים את הדברים האלה, כי אנחנו בדיוק עסוקים עכשיו בפרשיות האלה, בפרשיות שעוסקות בהקמת המשכן. אז כמו שאמרנו בתחילה, עיקר החוכמה של חוכמה בינה ודעת שהיה לבצלאל ולכל חכמי לב וכל אנשים חכמות לב, זה חוכמה שהייתה בעיקר בבגדים של הכהנים, בעיקר ביריעות של המשכן, רק שם נאמר הביטוי חכמי לב משב לטיב רוח חוכמה, כי בבגדים האלה היה חוכמת רקמה, לא רקמה, מעשה חושב מיוחד, של צורת כרובים, שהקדוש ברוך הוא שוכן הכרובים. זאת אומרת, הייתה פה חוכמה מופלאה, גם חוכמה פיזית שלא פשוטה בכלל, לא מאמין שיש מישהו שיודע דבר כזה לעשות היום, צריכים כבר להתאמן. וגם חוכמה רוחנית, שזה לא סתם אומנות לצייר את חיות של המרכבה, אלא זה לצייר חיות של המרכבה, שבסוף תשרה עליהם שכינה. לא רק שכינה בארון עם הקרובים שלו, אלא גם ביריות עם הקרובים שלהם. ויש פירוש אומר, כתוב שנכנסו האויבים להיכל, כתוב שהם ראו שהכרובים היו מחוברים ביניהם כמו איש ואישה. יש מקשים ואומרים, איך הם ראו? הם לא יכולים לראות. הרי הכרובים, כולנו יודעים, שהיו על ארון הברית. ארון הברית, יושיהו כבר גנז אותו. זאת אומרת, בקודש הקודשים כבר לא היה ארון הברית. בזמן החורבן של הבית הראשון, בוודאי בזמן חורבן בית שני,
ארון הברית לא היה נמצא במקדש. הוא נמצא במקום המקדש, אבל למטה, במחילות, מתחת לאדמה. כן? כשנכנסו הכסדים להיכל, אין קרובים יותר. אז מה זה כתוב? שראו את הקרובים ואמרו, מה זה הדבר הזה שהיהודים, יש להם קרובים בתוך, הייתי מפרשים אומרים, זה לא הקרובים האלה שהם ראו. הם ראו את הקרובים של הרקמה, של היריות. זה מה שהם ראו. שגם ברקמה של הקרובים ביריות, כשעם ישראל היה בקדושה, פניהם היא של אחיו. וכשעם ישראל היה חלילה בקלקול, פניהם ביתה. ובשעת החורבן, הקדוש ברוך הוא, מחל, השליך חמתו על עצים ואבנים, ממילא כל הקרובים שהיו בתוך המקדש, היו פניהם של אחיו. איזה קרובים? של הרקמה הזאת. של מעשה החושב הזה. איזה חוכמה. זאת אומרת, השכינה שורה, ועל הקרובים האלה אתה רואה את הכל. על מה שכתוב אצל שלמה המלך שהיה כמר איש וליות. אותו דבר. שהיה את אותו דבר, זה אתם, פלא גדול. זה מחזיר אותנו למה שאמרנו בתחילה, שהשכינה לא שרתה רק בקודש הקודשים, אלא שולב מלאים את האחד. ועל כל פריט, על כל ציור שהיה במשכן, על כל רקמה, על כל מה, שם מתבטא השראת השכינה עם הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים, או חלילה מצדד פנים, קצת כן, קצת לא, או חלילה בכלל פניהם לבית, בכלל לא גב אל גב חלילה. והיו רואים את זה על כל פריט שהיה במשכן ובמקדש. איזה פלא גדול זה. אנחנו מזכירים את זה כדי לדעת שהשראת השכינה שהייתה בבית ראשון, שהייתה בבית במשכן ובית שני, תחזור בעזר השם גם לבית השלישי. אנחנו נזכה, כשיהיה בית המקדש השלישי, להארת פנים כזאת גדולה, שעלייך יזרח השם וכבודו עלייך ייראה. וצריך להיות לדעת שהדבר הזה, כל מה שאנחנו רואים את החוכמה שבדורנו, זה הכל הכנה. כי גם במשכן החוכמה הייתה לפני המשכן. ובמקדש החוכמה הייתה לפני המקדש. וגם היום החוכמה תבוא לנו לפני הבית השלישי. ומתוך החוכמה הזאת נזכה לגאולה שלמה במהרה, עין בעין, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן זכריה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. כל יהיה בדבר